הקביעה לקבוע את מין הילוד שיוולד בהתאם לרצונותינו היא עתיקת יומין. לאורך ההיסטוריה נוצרו הרבה שיטות סבתא ומעשי כישוף. מסתבר שגם לרפואה המודרנית ישנם כלים אשר יכולים להגשים משאלות אלו בצורה יותר מוצלחת כמובן. כיצד זה נעשה ומי מהמועמדים יסביר פרופסור יובל ירון, רופא נשים מומחה בגניקולוגיה ובגנטיקה מבית החולים איכילוב. אז בוא תגיד לנו, קודם כל, איך נקבע מין הילוד בהפריה טבעית? באופן טבעי מין הילוד נקבע על ידי תאי הזרע שנושאים או קרומוזום X שיוביל ליצירתה של בת, או קרומוזום Y שיוביל ליצירתו של בן. באופן טבעי יש חצי-חצי, ולכן באופן נורמלי יש חצי מהאוכלוסייה בעולם. כחצי גברים וכחצי נשים, באופן טבעי. מהם השיטות שקיימות בשוק, בוא נגיד, לקביעת מין הילוד? אז יש את, כמו שאמרת, כל מיני תרופות סבתא למיניהם, החל מ... בוא נדבר עליהם קצת, בכמה מילים. באופן היסטורי, דברים כמו קריטת אשך מצד אחד, כי היו שמאמינים שהנקבות באות מצד שמאל, אז אם קוראים אותם יהיו רק זכרים, כמובן זה לא עובד. טוב שלא עשו את זה עכשיו. לקיים יחסים עם מגפיים, לשכב באופן עם רגליים בכיוון צפון-דרום, כל הדברים האלה כמובן מניבים תוצאות מדהימות של 50% הצלחה. כן. זה כמובן לא עובד הרבה. היה כתוב בתלמוד, אישה כי תזריע קודם, גבר כי יזריע קודם. כלומר, בוא נגיד, אם הגבר נכנס אחרי שהאישה גומרת, או להפך, מי שגומר קודם, אז גם זה לא עזר. בתחילת שנות ה-70 היו כל מיני פרסומים לגבי תזמון היחסים יחסית לביוץ. מאמר מכובד מהארץ שחוקרת בשם חרל"פ, שניסתה לתאר מצב כזה שהם מקיימים את היחסים סמוך למועד הביוץ, יותר זכרים ורחוק יותר מזה נקבות, אבל במחקרים שנעשו מאחר יותר הסתבר שזה לא נכון. אז אלה נקרא... יש גם דברים של חומציות, בסיסיות, לשטוף עם חומץ, לשטוף עם... כולל דיאטות. עד לפני שנתיים יצא מאמר בעיתון מכובד באנגליה, שנשים שאוכלות סיריאל בבוקר, יש להם דגנים בבוקר, יש להם יותר סיכוי לזכרים. כמובן המאמר התפרסם ואחר כך הוא נקטל בגלל שהמתודולוגיה לא... כולם ניסו ושום דבר לא עבד. לא עבד. אז אלה נקרא להם שיטות... ביזריות היום. כן, ביזריות. אחר כך יש שיטות שמנסות להסתמך על העובדה המדעית הנכונה, שתאי זרע שמכילים קרומוזום Y הם קצת יותר קלים. כמות החומר הגנטי בהם קטנה ב3% בערך, מאשר תאי זרע שמכילים קרומוזום X. זרע שיוצר זכר יותר קל במשקלו מזרע שיוצר נקבה. כן, זאת עובדה נכונה, וניסו לנצל את העובדה הזאת בכל מיני טכניקות של הפרדת זרע באמצעות צנטריפוגה וכל מיני קולונות, כל מיני מבחנות כאלה שאמורות להפריד. גם זה הסתבר כלא נכון ולא לא יעיל מאוד, ולבסוף יש טכניקה אחת שלא כוללת הפרעת מבחנה שמיד נדבר עליה, שהיא באמת יעילה, אבל מנסים אותה רק בבעלי חיים. הטכניקה הזאת משתמשת במכשיר שנקרא פקס, לא אותו פקס ששולחים דואר, אלא טכניקה שמפרידה תאים בודדים באמצעות תכונות. החיסרון שכדי להשתמש בזה צריך להזריק או להחדיר לתוך תאי הזרע חומר צבע שנקשר ל-DNA. וזה כבר מעורר אצלנו חששות, שזה יגרום לאיזה מוטציות וכו'. אז בבעלי חיים משתמשים בזה בהצלחה רבה, בבחירת מין העובר, סיכויי הצלחה של 85-95%. ויש רואים איזה מינים בתינוקות, בוולדות של בעלי החיים? בוא נגיד... שקשה לבדוק את התפקוד הקוגניטיבי שלהם. כן, הפרה מלכתחילה היא לא בדיוק יצור אינטליגנטי במיוחד, סליחה עם הפרות, ולכן קצת קשה למדוד את כל הדברים האלה, ובני אדם לא משתמשים בטכניקה הזאת. עכשיו אנחנו בעידן המודרני, אנחנו בשנת 2010, מה השיטה המודרנית שבה אנחנו משתמשים שהיא בטוחה? כן. השיטה... הפריית מבחנה. הפריית מבחנה, נכון. טכניקה של הפריית מבחנה מאפשרת לנו ליצור במבחנה עוברים, ולפני שנחזיר אותם לרחם, לדגום מכל עובר תא אחד, ולבדוק אותו, האם הוא מכיל שני קרומוזומים XX, שזאת נקבה, נכון? או X ו-Y, שזה יהיה זכר. כלומר, אתה כבר מייצר את העוברים, יש לך כבר עוברים בצלחת, כן. ואז אתה בוחר את העובר שהוא עובר זכרי. נכון. הטכניקה הזאת בעצם נועדה מלכתחילה לטפל בזוגות שיש להם בעיות פוריות,
חצוצרות חסומות, ליקוי בתאי הזרע, ועל גבי הטכניקה הזאת התפתחה טכניקה נוספת שנקראת אבחון גנטי טרום השרשה, או PGD, שנועד למנוע מחלות גנטיות. הטכניקה הזאת... יש מחלות גנטיות שהן יותר בגברים, בזכרים, ויש מחלות גנטיות שהן יותר בנשים, ואז לבחור את המצב כדי שתוכל לדעת שאם המחלה יותר בנשים, תשריש רק עובר זכר או להפך. גם זה נכון, וגם אפילו יותר מזה, היום כשיודעים את הרקע הגנטי להרבה מחלות, כמו ציסטיק פיברוזיס או טייזקס, אפשר לבחור עוברים שלא יהיו לוקים במחלה גנטית מסוימת. ובנוסף גם ניתן לבחור את מין העובר כאשר מין העובר משפיע על מחלה משפחתית ידועה. לדוגמה, המופיליה. מחלת המופיליה, מחלה של קרישת דם, חוסר קרישת דם כמובן, שפוגעת בזכרים, ואם ידוע שהאימא נושאת את הגן הזה, ניתן לבחור רק נקבות. אז בואו נראה מה יש לנו כאן. כן, כאן אנחנו רואים בעצם את תהליך שאיבת הביציות, בחתך אנטומי של גוף האישה, רואים מכשיר אולטרסאונד נכנס דרך הנרתיק, עליו מולבשת מחט, והמחט חודרת אל השחלה, כמובן הכל זה נעשה בהרדמה, ושואבת מתוכה את הביציות. כלומר, אנחנו דרך האולטרסאונד רואים איפה נמצאים, איפה הביציות, איפה הפוליקולים, כן, ונכנסים בהכוונה של אותו מכשיר ושואבים אותם, לתוך אותה מבחנה. כן. בשלב הבא מפרים את הביצית עם זרע של בן הזוג. כאן בתמונה רואים את העיגול הגדול, זאת הביצית, והצינור דק חודר לתוכה ומזריק את המחט מיקרוסקופית כמובן, ומזריק לתוכה זרעון בודד. הביצית עוברת הפריה, ולאחר מכן הביצית מתחילה תהליך של חלוקה לשניים, לארבעה, לשמונה תאים. כאן רואים כבר יש לנו חלוקה, ופה זה כבר תחילתו של יצור. נכון. יצור אנושי של בן אדם. ניתן לקרוא לו עובר או קדם עובר. ובשלב הזה, כשהוא מגיע לכדי 8 תאים, אפשר לשלוף באופן טכני, בעזרת מיקרו-מניפולציה, תחת המיקרוסקופ, לשלוף תא בודד אחד. זה לא יפריע לעובר. העובר יוכל להמשיך להתפתח גם אם נוציא ממנו תא אחד, ובתא הבודד הזה נוכל לבדוק לעשות בדיקה גנטית ולראות את כל מה שאנחנו מחפשים. כל מה שמחפשים. כשמדובר בבחירת מין הילוד, למי הוא מיועד? חוץ מאשר המקרים הרפואיים והמקרים של מחלות. כן, כמובן המקרים הרפואיים הם מקרים שאין לנו לבטים אתיים ולא לבטים משפטיים. זה תהליך שאנחנו שגור אצלנו במרכז הרפואי תל אביב. עשינו מאות טיפולים כאלה למגוון רחב של מחלות, כולל בחירת מין העובר במקרים שמבחינה רפואית היו מוצדקים לחלוטין. עכשיו כמובן שכפי שאמרת בהתחלה, זאת משאלת לב של הרבה אנשים שיש להם הרבה תינוקות ואין להם תינוקים, צורת הדיבור העברית, כן? הרבה נקבות ואין זכרים. או להפך. או להפך, כמובן במידה פחותה מסתבר. אז כיוון שהטכניקה הזאת... אצלנו אומרים, לא חשוב בן או בת, העיקר שיהיה ברית. נכון. אז כמובן שברגע שהטכניקה הזאת הפכה להיות זמינה, אז יחד איתה באו גם הדרישות מהציבור לבצע את הפעולה הזאת גם ללא סיבה רפואית מוצדקת, או ללא סיבה רפואית בכלל. רק לבחירת, וכמובן שיש מקומות בעולם שזה מותר, יש מקומות שזה אסור על פי חוק, ויש אנשים שנוסעים למקומות רחוקים ועושים את התהליך הזה בחוץ לארץ, במקומות ששם אין שום מגבלה. שום רגולציה, שום פיקוח על העניין. בארץ לפני כ5 שנים עברה תקנה, משרד הבריאות הוציא תקנה, שקבע שקודם כל זה אסור. עכשיו, אחרי שאמרנו שזה אסור... אז יש חריגות, מותר במקרים של... כן, אז יש חריגה, יש ועדה שהקים משרד הבריאות, ועדת חריגים, שתהיה מוכנה לדון בנסיבות מסוימות, להתיר לזוגות שיש להם 4 צאצאים מאותו סוג, ואם הוועדה תשתכנע שאם לא יעתרו לבקשתם של הזוג הזה, אז הם יקלעו למצוקה נפשית קשה וכו'. ולפי מה שקראתי בעיתון, כי אני לא מכיר את הפרטים המדויקים מבחינת המספרים, פנו כ-370 אנשים לוועדה, והוועדה אישרה 27 בקשות. אני יודע שאליי פנו מספר אנשים, ואני כמובן הפניתי אותם לוועדה, איש מהם עוד לא בחזרה לטיפול, אבל אני משער שמדי פעם יש אישורים כאלה. מה קורה בעולם באופן כללי? אתה אמרת לנו, אבל מה התפיסה הכללית? למה בעצם המחשבה, אם אתה יכול לענות, זאת שאלה יותר אתית מאשר רפואית, מה המחשבה לא לאפשר לזוג שיש לו 4 או 5 ילדים מסוג אחד, לקבל תינוק מסוג אחר?
יש לי בנים, יש לי בנות, זה שני דברים שונים לגמרי, וזה כיף וזה כיף, וכל אחד רוצה שיהיה לנו שני המינים, למה לא בעצם? קודם כל, עכשיו אני כבר לא מביע את דעתי כרופא, אלא אנחנו משוחחים. האמת היא שאני באמת לא יודע. אני לא יודע, אני חושב שהאפשרות שלנו כרופאים לעשות את הבחירה הזאת, לבחור בין זכר לנקבה, בין בריא לחולה, ואולי בחירת צבע עיניים ומראה, מעורר אצל הרבה אנשים התנגדות או חששות. להתערב בעבודתו של הקדוש ברוך הוא. נכון. אז כאשר אנחנו עושים את זה לצורך הצלת חיים או טיפול, ניחא אנשים עוד מקבלים את זה. אבל כאשר זה נעשה משום גחמה כזו או אחרת, נראה שזה מעורר אי נוחות אצל הרבה אנשים. זאת סיבה אחת. סיבה שנייה, הרבה נשים, ארגוני נשים מתנגדות לכך בגלל שכפי שראינו, 80% מהפונים בארץ ביקשו דווקא בנים. אבל בתרבות שלנו, בין ממשיך את שם המשפחה, בין אומר קדיש על ההורים, אנחנו בכל זאת עם תרבות מסוימת, אם נרצה או לא, לא כך אוהבים אותה כולנו או חלקנו, ודאי לא אוהבים חלקים ממנה, אבל... כן, אבל בעולם זה לא ככה. מסתבר שבעולם, כאשר נותנים לנשים לבחור, נשים תבחרנה יותר נקבות. אני מסוגל להבין אותם, דרך אגב. גם אני. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור יובל ירון, וכעת אנחנו נעבור לנושא הבא.